סרטון של אופנוע וחטופה ממלט עזה. היו לי תקוות שהוא טעה, שזה לא נכון, שאולי. ואז בחדר המיון ניגש אליי בחור ואמר לי שיש פה סרטון, אם אתה רוצה לראות אותו. כן, ביקשתי לראות, ואז בוודאות ראיתי שזה נכון. היא הייתה כל כך נבחנת, כל כך מבוהנת. תמיד גוננתי עליה, ודווקא ברגע הזה לא יכולתי. الشباب مبسوطين على اليهودي. قولي ايما بس بتدوب انت يهودي الخريبة Kipling. If you can keep your head